אתם כמו רוב האנשים בעלי דק עץ בחצר הבית ומעוניינים ליהנות מהדק עם חברים ומשפחה ורוצים לשמור על ערך השקעתכם, פגעי מזג האוויר הם האויב מספר אחד שלכם. היי, אני ליאור דן, מנהל תחום הצבע בעץ ועצה. היום אני אראה לכם בשלושה שלבים את הדרך הנכונה לתחזק ולחדש את הדק שלכם. תהליך התחזוקה שנבצע היום יכלול שלושה שלבים. שלב ראשון, ניקוי הדק ובחירת החומר המתאים. שלב שני, הכנת העץ לשימון. שלב שלישי, בחירת הגוון ושימון הדק. כל עץ שנחשף למזג האוויר הישראלי, יתעקם, יסדק, יתעוות, ויתחיל להאפיר תוך מספר חודשים אם לא יתוחזק כנדרש. אויביו הטבעיים של העץ הם השמש והגשם. השמש מפרק את הצבעים החיצוניים, מה שגורם להיחלשות ודיית העץ. הלחות גורמת לעץ להתנפח, ובסופו של דבר מביאה לפירוק סיבי העץ. תחזוקה ושימון הדק צריכים להיעשות בממוצע בין שנה לשנה וחצי. בתנאים קיצוניים זמן התחזוקה קטן. איך נדע מתי הדק צריך טיפול? אחת לשישה חודשים, לטפטף מספר טיפות מים על הדק. אם המים לא נספגו בעץ, סימן שהשמן עדיין חזק ואין צורך לבצע תחזוקה. אם המים נספגו, יהיה זה סימן לביצוע תחזוקה מיידית לעץ. מהו מזג האוויר האידיאלי והתקופה הנכונה לטיפול בדק? חשוב מאוד שמזג האוויר לא יהיה גשום, לא חם מדי, ולכן שתי התקופות המתאימות ביותר בשנה לביצוע תחזוקה הן בין מרץ ליוני ובין ספטמבר לדצמבר. סדרת המוצרים שאנחנו נשתמש בהם כדי לתחזק את הדק שלנו מבית נייפיר פרי וורד אוסטרליה מורכבים משלושה שלבים: חומרי ניקוי, חומר הכנה ושימון. שלב ראשון לחומרי ניקוי. חשוב להדגיש שכל החומרי ניקוי שלנו הם חומרים ביו, ידידותיים גם למשתמש, גם לסביבה, אין לנו בעיה עם הגינה, הכל נשאר שלם ובריא. החומר הראשון שיש לנו לבחירה זה החומר הכחול, זה הוודווש. הוודווש זה חומר שמיועד לעצים אפורים בלבד. ניתן לדלל אותו עד 1:4 לפי רמת האפרה של הדק. כמה שהדק אפור יותר, כך הדילול יהיה נמוך יותר. אחר כך בסדרה יש לנו את הסטריפקס, החומר האדום והפופולרי יותר בסדרה. הוא בעצם מיועד לעבודה שוטפת לעצים שהם גם אפורים וגם יש להם שאריות משימונים אחרונים. הסטריפ-אקסל, אנחנו בדרך כלל נשתמש בו אחרי שצבענו את הדק שלנו המון פעמים ויש לנו המון שכבות של צבע להוריד. הירוק, הסימפל ווש, זה חומר תחזוקה שוטפת. עם החומר הזה בעצם אנחנו נתחזק שוטף את הדק שלנו כדי שיראה יפה ומוצלח לאורך כל אותה שנה. חשוב להדגיש, באתר אינטרנט שלנו בעץ ועצה אפשר לראות את טבלת ההתאמות של החומרים. חשוב מאוד, לפני תחילת העבודה, יש לקרוא את הוראות השימוש בגב המוצר. לצורך ביצוע העבודה, אנחנו בוחרים מהסדרת מוצרי ניקוי שלנו את הסטריפ-אקס, שהוא הכי מתאים לעבודה הספציפית. אתם יכולים לראות שהדק שלנו גם אפור, גם יש בו שאריות של שמן ולכלוך ישן. אנחנו נשתמש בו בדילול של 1:2, 1 חומר, 2 מים. מעבר לזה, אנחנו נצטרך מוצרים בסיסיים כדי לבצע את העבודה. צינור מים, ראש צינור, רולר לפיזור החומר, דלי לערבוב החומר, מברשת שערות קשות, משקפיים להגנה על העיניים וכפפות להגנה על הידיים. לפני תחילת העבודה כמה דגשים חשובים. קודם כל לפנות מהדק כל דבר שיש עליו, אם זה ריהוט, אם זה הציצים, שלא יפריע לנו בעבודה. שלב שני, אם יש לנו צמחייה קרובה או אלומיניום שקרוב לדק, עדיף להרטיב אותם לפני. צריך בשלב הזה לשים כפפות, משקפי מגן ואנחנו נלך לערבוב החומר. חשוב מאוד להקפיד לערבב את הכמות שאנחנו צריכים לפרויקט. הפרויקט הזה הוא בסביבות ה-30 מטר, נצטרך גלון. אנחנו נערבב חצי מהכמות להתחלה. לאחר שערבבנו את הסטריפ-אקס 1:2, לפני שאנחנו נתחיל למרוח אותו על כל הדק, אנחנו ניקח פינה קטנה, 20x20, נמרח את החומר עם מברשת, נחכה 10 דקות, נשפשף בכיוון הסיבים. איך נדע שהחומר עושה את העבודה? אם שפשפנו והצבע והלכלוך ירדו בקלות, עשינו את העבודה מצוין. אם לא, יש לבצע שתי פעולות. להוריד את מינון המים, להגדיל את מינון החומר, ולתת לחומר לשבת קצת יותר מ-10 דקות על הדק. לקחת את המברשת, לשפשף, וידינו שהחומר והלכלוך יורדים בקלות, זה הזמן להתחיל את הפרויקט שלנו. הזמן שהחומר יושב על הדק, זה אחד מהסודות של כל העבודה הזאת. כמה שהחומר יישב יותר זמן, ככה הוא יעשה את העבודה יותר טוב. חשוב מאוד שמינימום הזמן זה בין 10 דקות לרבע שעה. גם אם יישב 20 דקות, זה גם בסדר. מה שצריך לעשות, אם רואים שהוא מתייבש, זה פשוט להרטיב עוד פעם עם הרולר, או לקחת צינור מים, פשוט להשפריץ על החומר מלמעלה. אחרי 10 דקות רבע שעה שהחומר ישב, אנחנו פשוט לוקחים את המטטה עם הסיבים הקשים, נשפשף טוב בכיוון הסיבים.
חשוב להקפיד שאתם מתחילים לראות את הצבע של העץ ושיש שכבת לכלוך כזאת. זה אומר שהשערות העודפות, היבשות, יורדות, הלכלוך, השמן, כל מה שבעצם רצינו להוריד, יורד. שימו לב לצבע של העץ, לזה אתם צריכים לשאוף בשלב הניקיון. לאחר ששפשפנו באופן יסודי, ראינו שכל הלכלוך יוצא, ניתן לשטוף בברז מים. מה שכדאי לעשות זה לשפשף ולשטוף תוך כדי. אם אנחנו עובדים שני אנשים, זה מאוד קל. ואנחנו תמיד שוטפים בכיוון הסיבים. אתם יכולים לראות שהעץ חוזר לצבע שלו. בסרטון זה ראינו היום את תהליך חידוש הדק, שהוא פשוט ביותר וניתן לביצוע באופן עצמאי. לבעלי דקים גדולים או מכל סיבה אחרת ניתן לקבל הפניה מאיתנו לבעלי מקצוע. נשמח שתבקרו אצלנו בסניפים או באתר האינטרנט. אני מודה לכם שצפיתם בי היום. אשמח אם תצטרפו אליי לסרטון הבא שבו אנחנו נדגים איך מכינים ומשמנים את הדק.